איך קורה כזאת מציאות? איך קורה כזאת מציאות? זה היציאה, זה והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני לא... אם מלאך היה בא למסיבת טבע בנפל ואומר לו, תחזור בתשובה, הוא היה אומר לו, אתה נראה ועוד זה, אתה נראה קדוש, אתה אור, משהו, יש סביבך אור, אבל גם פה יש אורות, אני לא צריך אותך בשביל אורות, גם במסיבת, גם מסיבה, ברוקדים פה גם יש אורות. זאת אומרת, זה לא היה כוח בנפש שלו לצאת מהמקום שבו. כל יהודי שחוזר בתשובה, יש אצלו בחינה, והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני לא שרף, אני השם. כדי לצאת היום, כדי להשתחרר מהכבלים שבהם אנחנו נמצאים, חייב להיות התגלות של הקדוש ברוך הוא בעצמו. אומר הזוהר הקדוש, שכל הכוח הזה שקושר את האדם בתאוות, במידות רעות, בהרגלים, בקבלה, יש לזה שם, יש לזה מושג. זה נקרא, לא משנה כרגע למה, צריך קצת להסביר את זה, אבל זה נקרא קליפת הכלב. יש קליפה. אומר הזוהר הקדוש, אין לך תומה וכוח של היצר הרע יותר חזק מקליפת הכלב. אומר הזוהר הקדוש, והמצרים קשרו את כל מי שהיה במצרים בקליפת הכלב. אי אפשר היה לצאת. אי אפשר היה לצאת ממצרים בכוח הקליפה הזאת. לכן, כשהקדוש ברוך הוא התגלה באותו לילה, מה הוא עשה? כשהקדוש ברוך הוא מתגלה, כל המציאות, כל מה שדיברנו, הכל בטל ומבוטל. הכל זה עד הגילוי של הקדוש ברוך הוא. אבל כשיש גילוי של הקדוש ברוך הוא, כל המציאות מתבטלת, ואז אנחנו כבר במקום אחר לגמרי. באותו לילה שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל, גל את עם ישראל, מה קרה באותו לילה? באותו לילה התבטלה קליפת הכלב לגמרי. זאת אומרת, כל הקשירות, כל התאוות, כל ההרגלים, הכל התבטל באותו לילה ברגע אחד. ואז עם ישראל, משכני אחריך ונרוצה, רצו למדבר, רצו אחרי הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב בפרשת בשלח, ויהי בשלח פרעה את העם, אבל כתוב שם כמה פסוקים אחרי תחילת הפרשה, כתוב לכאורה דבר מאוד מפתיע. כתוב, ולא יחרץ כלב לכל בני ישראל לשונו. ולא יחרץ כלב לשונו לכל בני ישראל. מה זאת אומרת הפסוק? כלבים לא נפחו באותו לילה. שימו לב, באותו לילה היו אין סוף ניסים מאוד מאוד מופלאים. באה התורה ואומרת לנו, תדע לך, גם כלבים לא נפחו באותו לילה. באמת חידוש גדול מאוד, זה בדיוק מה שחסר לנו, היה חשוב לנו מאוד לדעת. מכת בחורות, עמוד האש, העננים באו ונשאו את עם ישראל, הכל, כל הניסים המופלאים, חשוב מאוד לנו לדעת, תדע לך, עם כל הניסים האלה גם כלבים לא נפחו. זה בדיוק הידיעה שהכי חסרה לנו לדעת על הבחינה הזאת. אלא באמת, בפשט, באמת אין לזה שום פירוש למה כתוב בפסוק ולא יחרץ לכל בני ישראל כלב לשונו. אין לנו פירוש הזה. לכן אומר הזוהר הקדוש, שבאמת הפסוק הזה, זה הסוד של הגאולה. הסוד של הגאולה, שקליפת הכלב התבטלה לגמרי באותו הלילה. וקליפת הכלב זה הקליפה שקושרת את האדם למקומו, לא נותנת לאדם את האפשרות להשתחרר מהמקום שבו הוא נמצא. אבל כשיש גילוי של הקדוש ברוך הוא, אז האדם יכול להשתחרר. למעשה, היום באמת יש יציאת מצרים. ברוך השם, כל יום יש יציאת מצרים. כל יהודי שמתעורר מהמקום שבו הוא נמצא, מאיזה מסיבת טבע, לא משנה עכשיו זה, לא משנה באיזה לבוש המסיבת טבע, כל יהודי במקום שבו הוא נמצא, שמתעורר לחשוב על הקדוש ברוך הוא, לחפש, לרצות להתקרב, זה חייב להיות אותו נס שהיה ביציאת מצרים. רק ההבדל הוא שאז היה בכלליות עם ישראל, והיום הקדוש ברוך הוא הולך בתחבולות עשה לך מלחמה. לאחד אחד הוא מוציא אותנו מארץ מצרים. זה ההתבוננות שלנו, כל אחד צריך להתבונן כהכנה לפסח, לליל הסדר, חייב כל אדם לראות את עצמו איך הוא יצא מארץ מצרים. כי כולנו, כל אחד מאיתנו היה עם אין סוף כבלים וקשרים על הידיים, על הרגליים, על כל הגוף. היינו קשורים במחשבה, דיבור ומעשה, כולנו היינו קשורים כל אחד בבחינה שלו. והיציאת מצרים זה שאדם פתאום מתעורר באמונה, לתפילה, לתורה, לרצות להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה הנס של יציאת מצרים הפרטית שלנו. אז זה מה שכתוב, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך ואני לא שרף. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.